מיילי ואימי הגיעו לגינת הכושר, עכשיו הן מטפסות, ותכף הם יעשו פה פיקניק. מיילי, תעשי שלום. אימי, תעשי שלום. איזה יופי, הן רוצות לככב בסרטון של עצמם. איזה יופי, איך הן מטפסות גבוה. נורא מהירות, נורא חזקות. כל הכבוד. מיילי, תעשי שלום. אימי כבר הגיעה לפסגה. מיילי מאומנות מאוד. הן עושות את זה כבר בגיל 3.5-4. יכולות להתגלה את שלנו